אדם חייב לקום ולהצביע. בשמחה, היו כאלה שאמרו שהם מצביעים לפני התפילה. אז אנחנו לא נוהגים בך. אבל מצווה הבאה להתחל תחמיצנה. תקום בבוקר, מוקדם, תצביע, תתקשר לחברים שלך, נו, אל תדחה את זה לאחרי הצהריים, אל תדחה את זה לערב, אל תדחה. אל תחמיצנה, מיד. מיד שיש לך זמן, תלך להצביע, ותעורר אותו, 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 כל אחד תחשוב, הוא יכריע. ככה נחשוב, כל אחד תחשוב, הוא יכריע. כמו שאומר הרמב״ם, תראה את כל העולם כולו, חצי זכאי, חצי חייב, וגם אתה, חצי חייב, חצי זכאי, והמעשה שאתה עושה עכשיו, הוא מכריע אותך ואת כל העולם כולו. איך תחשוב? רמב״ם, הלכות תשובה. אני אומר את הדברים האלה כדי שנבין כמה חשובות הבחירות, וזה בכלל בלי להתייחס לשאלה למי להצביע, לא להצביע. עצם זה שאתה מצביע. למי להצביע? אני אגיד לכם. חמש שנים אתם לומדים עם מי להצביע. אם לא הבנתם עד היום, מה יעזור שנגיד לכם? קחו את כל השיעורים כולם, מהם תזכרו מה צריך להצביע. אבל להצביע. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא בוחר בעמו ישראל באהבה, יבחר בנו בחירות טובות, אמן ואמן.